פרשס בולוק, חלק י"ח, שיחה ג'. בסוף הפרשה שלנו כתוב, והנה איש מבני ישראל בו, ויקרב אלכו וסמידיוניס, להנה מוישה. אומרים חז"ל שזימרי בן סולו הגיע למוישה רבינו, ושאל אותו האם זו אסורה ומותרת. הוא אמר, אם היא באמת אסורה, בז איסרוי מי התירו לכו. ואז כתוב שנסאלנו ממנו הלוכם ממוישה רבינו, עד שהגיע פינחוס ואמר שהוא למד אבוי אלס קוסיס פנועים פויגים בו והוא פגע בו. למה באמת בס ישראל הייתה מותרת למוישה רבינו? מסביר רש"י שמוישה התחתן עם ציפורו לפני מתנותר. וכשניתנה התורה הרי כולם היו בני נוח, ואז קיבלנו את התורה וכביכול התגיירנו, אז לכן ציפורו התגיירה ביחד עם מוישה רבינו ויחד עם כל עם ישראל במתן תורה. השאלה שנשאלת היא, הרי זימרי בן סולו היה נשיא בית סבא לשמואלי, זאת אומרת הוא היה אדם שיודע דברים, אז מה, הוא לא יודע את ההבדל הזה שלפני מתנתרא ואחרי מתנתרא? שמוישה רבינו התחתן עם ציפורו לפני מתנתרא ולכן היא התגיירה ביחד איתו? הוא לא יודע את ההבדל הזה? מצד שני, אנחנו באמת לא רואים בשום מקום שמישהו מתרץ על השאלה הזו, שמוישה רבינו מנסה לענות על השאלה שזימרי בן סולו שואל אותו. למה הוא באמת בס ישראל מי התירו לכו? אז יש כאלה שרוצים לפרש שבדיוק על זה כתוב ניסלנו ממנו הלוכה לגבי העניין הזה, שההלוכה הזו נתעלמה ממנו, שההבדל בין לפני מתנתרא ואחרי מתנתרא. אומר הרב, קשה להגיד את זה. דבר ראשון, הרי כתוב במפורש שניסלנו ממנו הלוכה לגבי העניין הזה של הבוי אל קוסיס קנאים פויגים בוי. אז זה מה שנתעלם ממנו, לא העניין של ההבדל לפני מתנתרא ואחרי מתנתרא. דבר שני, קשה מאוד לומר שדבר כל כך פשוט, הבדל בין לפני מתנתרא לאחרי מתנתרא, נעלם מוישה רבינו. ואם כן, גם לא מובן למה שזימרי ישאל כזו שאלה. מה, הוא לא יודע ש... הוא הרי לא יודע שניסלמו ממנו הלוכה. גם אם היינו אומרים שזה מה שנתעלם ממנו, הוא הרי לא יודע שנתעלמה הלוכה הזו ממוישה רבינו. אז למה הוא שואל את השאלה הזו בכלל? עוד נקודה שואל הרבה, אנחנו יודעים שגיירס אסורה לכהן. זה איסור מנטר. והאיסור הוא מזה שכתוב, איש הזוינו וחללו לא יקוחו, וכשהיא באה מגויים, אז מכיוון שהגויים שטופים בזימו, לכן היא בהגדרה של זוינו, ולכן היא אסורה לכהן. בגמרא יש מחלוקת, האם מוישה רבינו נקרא כהן גדול או לא. אז מצד אחד יש מאן דאמר אחד שאומר שמוישה רבינו באמת היה כהן גדול. הכהונה נפסקה מזרעי של מוישה, אבל מוישה רבינו עצמו לא נפסק, הוא עצמו היה כהן. יש מאן דאמר אחר שאומר לא נזקה אין מוישה אלו לשבע סימי המילואים בלבד, שרק בשבע סימי המילואים הוא היה כהן ואחרי זה לא. אבל בכל מקרה, לפי שני הדעות, אם מוישה רבינו היה כהן, איך הוא יכל להתחתן עם ישראל? גם אם היא התגיירה, הרי הייתה אסורה לו כגיירס. אז לפי זה שאומר שנזכן מוישה רק לשבע סימי המילואים, היה אפשר להסביר שבאמת מוישה לא היה כהן גומו. איך הוא הקריב בשבע סימי המילואים, זה בגלל שהקרבה בשבע סימי המילואים היה למשכן דין של בומו. לכן כתוב גם שמוישה רבינו לא קיים באמת בבגדי כהונה בשבע סימים האלה, אלא הוא קיים בחלוק לבן. אז לפי זה, אבל אם הוא באמת לא היה, זה לא הגדרה של כהן, אז מובן למה בס ישראל הייתה מותרת לו. אבל הרבי אומר זה לא כל כך נכון, מכיוון שכתוב לא נזקה אין מוישה. זאת אומרת שבשבע סימי המילואים באמת היה לו דין של כהן גומו. ובטח לפי הדעה שאומרת שהוא היה כהן כל יום אוב, אז באמת יש פה שאלה איך אפשר להגיד שמוישה רבינו התחתן עם ציפורו והיא הייתה גיורס. אומר הרבי, לכאורה היינו יכולים להגיד עוד משהו, שאולי שני השאלות האלה מתורצות אחת בשנייה. כשזימרי שואל בס ישראל מי התירו לכו, הוא באמת מתכוון לשאלה הזו, הוא מתכוון להגיד איך היה מותר לך להתחתן עם גיירס. מה הקשר בין האיסור הזה לאיסור של המדיוניס, שהרי הוא בא להגיד את זה בהקשר לזה שהוא הולך עם המדיוניס? זה בגלל שכל הטעם שגיירס אסור לכהן, זה כמו שאמרנו קודם, בגלל ש... מהנוכרים וכל הגויים שטופים בזימו, ולכן היא אסורה לכהן, לפי האיסור של איש הזוינו וחללו לא יקוחו. אז אם כן, אותו דבר פה הרמיז,
שכל העניין שלה זה שזה עניין של זימו, אז אם המדיון יססור עלי בגלל זה, אז אותו דבר גם אתה משה רבינו, איך התחתנת עם באס ישראל שהיא גיירס ויש את אותו עניין שהם שטופים בזימו. אבל, אומר הרבה, זה בלתי אפשרי, זה עדיין קשה להגיד את זה, למה? כי דבר ראשון, אם כן, מה באמת התשובה? אין תשובה לזה. ודבר שני, אנחנו באמת לא רואים שענו לזמרי על העניין הזה. עוד דבר אומר הרבה, לכאורה היינו יכולים להסביר. חז"ל אומרים שיש שלושה דברים שמוישה רבינו עשה מדייטוי, והקדוש ברוך הוא הסכים איתו. אחד מהדברים האלה זה שפירש מן האישו. ואם כן, לפי זה היינו יכולים לתרץ, שהשאלה של זמרי היא לא שאלה, כי מוישה הרי פרש מאשתו. אז באמת, אחרי מתנתרה, הוא פרש מאשתו. למרות שפרישה לבד לא מספיק, צריך גירושין, אנחנו רואים באמת שרשי אומר, כשמיריום מדברת על מוישה, ודבר מיריום, הלידס האישו, כי אישו קושיס לו, כך אומר רשי, שמה זה הלידס האישו? הלידס גירושהו, שאישו קושיס לו, כך ואתו גרשו. זאת אומרת שרשי סובר שהוא לא רק פירש מן האישה, אלא באמת הוא גירש אותה. ולמה מוישה רבינו לא ענה את התשובה הזאת לזמרי? מכיוון שאנחנו יודעים שמוישה רבינו לא סיפר את זה לאף אחד. גם למרים עצמה, היא נודע לה רק אחרי שאלדוד ומיידוד מסנבים ומחן, היא אמרה, אוי לנשסיים של אלו, שעכשיו גם הם יפרשו מהנשים שלהם כמו שמוישה פרש מציפורו. ואז נודע לה העניין. זאת אומרת, שמוישה עשה את זה באמת מדי טוב, מכיוון שהוא היה ענב, הוא לא רצה שאף אחד ידע. ולכן הוא גם לא רצה לענות את זה לזמרי. אומר הרבה, הביאור הזה אבל לא מספיק טוב. למה? כי מעבר לזה, שזה שמוישה פרש מהאישה, זה לא היה על דייטי לבד, כי הרי כתוב פירוש, שלפי שאומרתי לו, לפרש מן האישו, ואתה פה ימוי דימודי, זאת אומרת שרשי סובר, שבאמת הקדוש ברוך הוא זה שציווה לו לפרוש מן האישה. ואם כן, אם זה ציווי אלוקי, אז אין פה עניין של הניבוס, זה לא הניבוס לא לספר על משהו שהוא מקיים את הציווי של הקדוש ברוך הוא. ודבר נוסף, אנחנו רואים שמרים אומרת, שמוישה רבינו פרש מאשתו בגלל הנביאוס, ולכן היא חוששת שאלדד ומיידוד גם יצטרכו לפרוש מהאנשים שלהם, הרי לפי זה הוא פרש מאשתו לא מצד הנביאוס, אלא מצד זה שהיא גיירס והיא אסורה לכהן. אז לכן, אומר הרבי, כל ההסברים האלה לא באים בחשבון, ולכן, אומר הרבי, מה הביאור? כתוב במשנה שהאדם שירא סלמונה ואחרי זה נהיה הכהן גודל, הוא מתחתן איתה, למרות שזה היה מן האירוסין עדיין, אם הוא כבר ירס אותה, הוא מתחתן איתה גם אחרי שהוא נהיה כהן גודל. והגמרא אומרת שהבסיס לזה הוא מפסוק כי איקח אישו, מכיוון שהלקיחה הייתה ביתר, אז מותר לו אחרי זה להשלים את הלקיחה ולהתחתן איתה. כל שכן במקרה שלנו, כשלא רק האירוסין היו ביתר אלא הנישואין, מוישה רבינו כבר התחתן איתה לפני מתנתר, אז בטח שהיא הייתה מותרת למוישה רבינו, גם אם נגיד שהוא היה כהן, היא הייתה מותרת למוישה רבינו, אחרי מתנתר. לכאורה זה היה הסבר שאנחנו יכולים להגיד. אבל אומר הרבה, אפשר לכאורה לשאול את זה, זה שמוישה נשא את ציפורו ביתר, זה היה הרי לפני מתנתר. מכיוון שלבני ישראל היה אז דין של בני נח. כל הלקיחה של אחרי מתנתר, לא היה בכלל את הדין הזה של ליקוחין שיש אחרי מתנתר. אז אם כן, זאת אומרת שאחרי מתנתר היו צריכים לקדש מחדש, אם כן, חוזרת השאלה, איך מוישה רבינו יכול לקדש ציפורו אחרי מתנתר, עכשיו הגיע אירס, זאת אומרת, זה מתחיל הכל מההתחלה. זה לא כמו במקרה של אירס אישו, אחרי זה נהיה כהן גודל, שאז כבר היה אירוסין. פה כל העניין של אירוסין נישואין לא היה בכלל לפני מתנתר, ואם כן, לא היה עדיין כלום. אומר הרבה, אבל האמת שזה לא שאלה. כי גם אם נגיד באמת שמוישה רבינו היה כהן כל ימיו, הכהונה שלו התחילה, לא רק לא מיד אחרי מתנתרת, אלא זה התחיל רק בשבע סימי המילואים, זאת אומרת, לפי הדעה שאומרת שבשבע סימי המילואים זה התחיל, אז שהוא היה כהן בשבע סימי המילואים, אז בשבע סימי המילואים הוא היה כהן. גם לפי הדעה שאומרת שהוא היה כל ימיו כהן, הרי מתי זה התחיל? במתנתרת. ואנחנו רואים שכתוב על הפסוק, ואילך איש מבייס לוי, ואיקח אסבס לוי, שהוא עשה לה מייסה ליקוחים. זאת אומרת, כתוב שבאמת אמרום עשה ממש ליקוחין, את אותם ליקוחין של אחרי מתנתר. ומזה אנחנו מבינים שגם קודם מתנתר היה אצל עם ישראל את המושג של נישואין כמו של אחרי מתנתר.
ולפי זה מובן שמוישה רבנו באמת התחתן עם ציפורו בצורה כמו של החיים התנתרה. אז אם כן, הקידושין של החיים התנתרה כבר היו על בסיס של מה שהיה לפניכם, ולפני מנתרה הוא כבר קידש אותה כמו שצריך, ואם כן הייתה מותרת לו. אם כן, צריך אבל להסביר מה באמת הייתה הטענה של זמרי, שהוא אומר לו מוישה רבינו, בא סיסרי, מי יתירו לך? ודבר נוסף, למה מוישה רבינו באמת לא ענה לו על השאלה הזאת? אומר הרב, זמרי לא קיבל את הלימוד הזה של איקה חישו, שהיה ליקוחן לפני מתנתרה, ולפי השיטה שלו, מוישה רבינו היה צריך לגרש באמת בסיסרי, כי הוא כהן ואסור לו להתחתן איתה. מוישה לא יכל לענות לו בלימוד מהפסוק הזה שהוא סובר כך, למה? כי יש כלל שאומר שתלמיד חוכם, שמוירה הלוכו ונגיע בדובור, הוא לא נאמן בשעס מייסה להגיד כך קיבלתי, בגלל שהוא נגיע בדובור. מוישה היה נגיע בדובור, כי הרי שואל אותו בסיסרי מי יתירו לכו. כמו שאנחנו רואים במחלקס קרח, שביחד עם המחלקס שלו, הוא הגיע עם טענות, שאל על המזוזה, בא ישמול לספורים אם הוא חייב במזוזה, טלי שכון את חלס, מה הם חייב בציציס. ואנחנו לא רואים שענו, שמוישה רבינו עונה עניינית לשאלות האלה, הוא רק אומר, אם בריא או עברו השם, זאת אומרת שהוא אומר להם מה יהיה העונש, אבל הוא לא עונה להם לשאלות האלה. למה הוא לא עונה לשאלות האלה? מכיוון שמוישה היה נוגע בדובור. ולכן הוא לא יכל לענות בכל מקרה. אז אם כן, יוצא שזה שמוישה רבינו לא עונה לזמרי, זה בגלל שהוא נגע בדובור. מבחינתו באמת הוא סובר שאיקח אישו זה באמת אומר שהיו ליקוחים כדת וכדין לפני מתנתרה. זמרי לא סבר כך, לכן הוא שאל את השאלה. מוישה רבינו לא עונה לו על העניין הזה, מכיוון שמוישה רבינו הוא נגע בדובור, ולכן הוא לא יכול לענות. רב, מה אנחנו לומדים מזה? מה הרואה מזה אלינו? לא תמיד צריך לענות על שאלות ששואלים. לפעמים המטרה היא בשאלה להתיר מדיוניס חס וחלילה. כשהכוונה היא לשם שמיים, אז באמת צריך לענות לכסיל קייב לא סוי. אבל אם הוא שואל מתוך כוונה להתיר דברים שהתורה אוסרת, אומר הרבה, אז צריך להיות אל תען כסיל קייב אל תאי. הדרך לנצח במצב כזה זה לא על די שקלה ותאריה, אלא בתוקף שלמעלה מטעם ודאס. פשוט ללכת בתוקף ולהגיד זה הדין. וככה גם בנוגע לכל אחד מעצמנו, כשהמלך זוקם וכסיל, היצר אורן, בא לבלבל אותו, לא צריך להיכנס אותו לשקלב את אריה, אלא צריך לעשות מייסה, אם בואי לך מנוב לזה, מושכה לו ביס המדרש, פשוט לקחת בפועל, שמשך אותו לביס המדרש, להביא אותו לעשות מייסה טוב, ואז כל השאלות ייעלמו. זה גם היה ההנהגה של פינחוס בקנה יסקינוסי. הוא לא נכנס לשאלות ותשובות עם זמרי, כי הרי הדין הוא שאם מישהו בא לשאול שאלות, אז אין מוירים כן, הלוכה ואין מוירים כן, אלא הוא קינה את קינת השם ומוסר אסנפשי, להרוג את זמרי בשביל, בגלל שבמצב הזה, כשהשאלה היא באמת להתיר את המדיוניס, הדרך שצריך לעשות זה מייסה בפעל. סיים הרבה שחג הגאולה, בית דין לתמוז תמיד, חל באותו שבוע של פרשס בעולות ברוב השנים, ואומר, יש לו איזו שייכות מיוחדת, ההנהגה של בעל הגאולה והשמחה, ההנהגה של הרבה הקודם, הייתה באופן של בקנה אסקינוסי. הוא לא הקשיב לטענות של אנשים מסוימים שאמרו שאין חיוב של מסירות נפש בכל דבר ודבר, כמו שאנחנו רואים שהרבי הקודם עשה. והוא קיים את העניין שבקנה יסקינוסי בצורה כזו שהוא מסר את הנפש באופן תמידי. אבל המסירות נפש הזו יכולה להיות בכמה אופנים. זה יכול להיות כמו אצלנו בפרשה שזה לא היה על די נוסי הדור. ואז זה באופן של גבור, כמו שהיה באמת על די פינחוס, פינחוס זה אליהו. אבל אצל בעל השמחה והגאולה, אצל הרבי הקודם, זה עבד בצורה כזו, כשהוא נוסיע דהיר, שהוא עשה את הכל מתוך בחסד וברחמי. זאת אומרת, קנס, קינוסי, המסירות נפש שהוא עשה, היה בצורה של חסד ורחמי, כפי שסיפר הרבי הקודם, כמה פעמים, שהוא ביקש מאביו שהנשיאס שלו תהיה בחסד וברחמים. וזה החידוש שלו שגם כשיש כאן הסקינוסי, זה נפעל באופן של טבע עינוי יבורך בחסד וברחמים.